יצאנו להתרשם ממאהל המחאה באור עקיבא השכנה. נפגשנו עם פעילי המחאה וגם עם תושב קיסריה, פרופסור גבי ויימן, שיש לו תובנות לגבי תפקוד התקשורת והנעת המחאה. אני מאמין בלב שלם שהבימה התקשורתית היא פה קריטית. אני חושב שאור עקיבא זו אחת הערים שבהחלט מורכבת מהרבה אוכלוסייה ש... כן מתקשה לסגור את החודש, ולאו דווקא אוכלוסייה שמוגדרת אוכלוסייה חלשה, אלא דווקא מעמד הביניים, ואני מרגיש את עצמי שאני חלק ממעמד הביניים, ואנחנו חשבנו שמאוד מאוד חשוב שהמחאה לא תישאר במסגרת רחוב רוטשילד בתל אביב, אלא בהחלט תגיע לפריפריה. זו למעשה מחאה שמתנהלת על במת התקשורת, או יותר נכון על הרבה מאוד בימות תקשורת, בהן בימות שאנחנו לא מכירים, כמו במת הפייסבוק, האינטרנט, בימות חדשות שבהן מחאות חברתיות לא התקיימו בעבר, אבל גם השידורים הישירים בטלוויזיה, גם הכתבות הצבעוניות והעשירות בעיתונות, כל אלה מגבשות את תנועת המחאה הזו. צדק חברתי זה שאנשים הולכים לעבוד, יישאר להם בסוף החודש כסף להביא הביתה. צדק חברתי זה שאנשים לא יתביישו ויגידו את מה שיש להם להגיד, ולא לגרום להם לאבד את החלומות. להגו, אמרו שהעם לא יודע מה הוא רוצה, אמרו שרוצים, כל אחד רוצה משהו אחר, אז בואו נעשה סדר בעניינים. כולם רוצים אותו הדבר, צדק חברתי. המחאה עומדת בפני מספר קשיים, קשרים תדמיתיים ותקשורת. המתנגדים לה, אלה שמולה, גם יודעים להפעיל תקשורת. וקל לנסות ולהדביק לה סטיגמות שונות, כמו למשל שטחיות, דור האינטרנט, הם רק שולחים בשרים קצרים, זה לא תנועה עמוקה, כך טוענים. דורש, צדק חברתי, דורש, צדק חברתי. או להדביק לה מין תנועת הסושי, אירועים חברתיים, נוסח וודסטוק חברתי. אלה תגיות שמנסים להדביק לתנועת המחאה. אבל אני חושב שהתקשורת הישראלית חשפה את תנועת המחאה במטבה, וגם לא עמוקה. זה שזה אינטרנט וזה שזה פייסבוק לא עושה את זה שטחי ולא עושה את זה רטנות ולא עושה את זה מיותר. עד רבה, אני חושב שהיקף תנועות המחאה והדרך שבה התקשורת מייצגת אותם חושפת מצוקות אמיתיות, ויותר מזה, חושפת את רוחב המצוקות. הצטרפתי למחאה כי המשפחה שלי כבר מלא שנים רוצה לקנות בית משלה, וכל הזמן מערים את השכר של הדירות. בחודש האחרון, רוב הימים כשפתחת את העיתון בבוקר, ראית כתבות על המצב הכלכלי, פעם זה על מצוקת הדיור, ופעם זה על מחיר הקוטג', ופעם זה על הדלק, ופעם זה על וכל פעם על משהו אחר. אז קודם כל אני חושב שאת סדר היום הציבורי הצלחנו לשנות. השידורים הישירים בטלוויזיה, גם הכתבות הצבעוניות והעשירות בעיתונות, כל אלה מגבשות את תנועת המחאה הזו. תנועות המחאה האלה תלויות בתקשורת. לכמה מטרות, אחת ליצור מודעות ציבורית, לדעת שהן קיימות, שתיים לגייס את האנשים, הגיוס דרך האינטרנט, הגיוס דרך הפייסבוק, הקבוצות האלה שמגיעות ומתחברות, והדבר השלישי והוא מאוד חשוב, התקשורת מאפשרת לתנועות המחאה להוות, הייתי אומר, מנוף לחץ על מקבלי ההחלטות, הפוליטיקאים לא היו מתעוררים ולא מרגישים נלחצים, אלמלא התקשורת מאפשרת למחאה הזו להיות משודרת בפריים טיים, בעמודים ראשיים, בעיקר החדשות, וליצור את הלחץ הציבורי המסיבי הזה על מקבלי ההחלטות. אני מניח שברוב משרדי הממשלה ישנן תוכניות שיושבות במגירה כבר הרבה שנים, לגבי איך עושים תיקונים לכל העוולות החברתיות שעליהן אנחנו מוחים. וזה הזמן להוציא את התוכניות האלה ולהוציא אותן לפועל. דרך התקשורת הצליחו להתחבר כאן עם מעגלים חברתיים שקודם היו זרים זה לזה, מצוקות חברתיות שקודם כל היו לכל מיני קבוצות, כל אחת לשלה, ופתאום עובדים זרים מתחברים מרופאים, ורופאים במצוקה מתחברים מחסרי דיור, וחסרי דיור מתחברים מובטלים, ומובטלים עם מצוקת ההורים, והורים עם אמהות חד-הוריות, משפחות חד-הוריות. הדברים האלה כולם התחברו דרך התקשורת. הקבוצות האלה יושבות במקומות שונים, באוהלים שונים, במרכזים שונים, אבל מה שעושה אותם לשבט אחד גדול של מחאה, ושבט רחב מאוד, ובן דורי, הורים שמפגינים יחד עם הילדים, את האיחוד הזה עושה התקשורת. אני חושבת שההתאחדות הזאת של ערבים ויהודים, של פריפריות ושל ערים, הראתה שאנחנו לא, פשוט לא נשתוק, אנחנו רק נגביר. אחד הדברים הכי יפים שקרו בקיץ 2011, זה שבני נוער, ילדים, ילדות,
היו פה עם מגפונים וצעקו צדק חברתי, במקום לרבוץ בספסלים ובפארקים עם בקבוק אלכוהול ביד. יש לי 10 אחים איתי בבית וקשה לאמא שלי לסגור את החודש והמחירים ממש יקרים, אמא שלי רוצה לקנות את הבית וקשה לה. אנחנו כרגע מתכננים את האקט של סיום המחאה לשלב הזה ומעבר לשלב הבא שהוא צריך להיות שלב מסוג אחר. אחד הדברים שהוחלטו זה שכל מעל יש לו איזושהי אוטונומיה לבחור איך הוא ינהג הלאה. אנחנו באור עקיבא, וזה מה שמעניין אותי, הולכים בשבועיים הקרובים לקיים פה, ממש במדשאה היפה הזו, בין העולים, ישיבות, מספר ישיבות עם התושבים, מכל המינים, מכל הסוגים, מכל הגילאים, ובישיבות האלה אנחנו נגיע להכרעה איך זה ייראה הלאה. מתוך הבנה שעוד פעם, המסר הוא עבר, הסמל, האוהל, עשה את שלו, עכשיו צריך לעבור לשלב הבא. אני חושב שחשוב מאוד שאנשי המחאה הזו יהיו מודעים לתפקיד התקשורת, שיצטיידו בידע תקשורתי ובייעוץ תקשורתי. יש חן מסוים בנאיביות שלהם, יש חן מסוים בחובבנות שלהם, וזה באמת גם ריתק את התקשורת. דווקא זה שהם לא מקצועיים, והם לא מלוטשים, והם לא מיוחצנים, והם לא אפופים בחומרי איפור טלוויזיונים. אבל יש עת, ואני חושב שזו אתה, העת שבה גם מנהיגי תנועה של מחאה חברתית צריכים להצטייד בידע מקצועי. איך לעשות את זה, איך לעמוד מול התקשורת, מה לספר, איך להמשיך לרתק את התקשורת, איך להעביר את המסרים, איך לשמור את התנועה הזו חיה, נושמת ומשיגה את ההישגים הכל כך חשובים.